תמחק את התמונה הקודמת. לא, לא. את יכולה לראות מתי באתי את רגעו עם התחילת אותו. באיזה מצב אני בא כל פעם. מה בעצם אפשר? אני רוצה להם אותו כאן. או גנרטור? לא. אם נכבה לאור אז ביי. כתוב שלא הייתי גשם. אה, כן. ופתאום בא גשם. כתוב שלא הייתי גשם דווקא, אני הקשבתי לה. הסתכלתי מזג האוויר. לא, יש קו כזה, קו המידע. והקשבתי לו, ואמרו, כן, הסתכלתי החוצה, ראיתי שלום. אמרתי שלום, פתאום אני יוצאת מהבית, אני באה לצאת. אמרתי, יואו, התחלתי לחשוב על הבת שלי, שייך את הרבה הבית, אני אסיים לה. משועבדת למצלמה הזו, לפני עוד זמן. אנחנו עוד אנשים שעושים דוגמה, אני הדוגמה הכי טובה לכולם. כן, יש לך ציפור מים, בלי עין רע. צריכה כל חודש לבוא. יופ, אני מגיעה. זה לא כל חודש, בחודש ככה לא גודל. גם אחרי חודש זה כבר מאוד נעים. אחרי שבועיים שלוש זה כבר מתחיל להציג, גודל פה, גודל ש... צריכה להיזהר על הצדדים, לא לעשות לי חדרונים. זה כואב לי כבר אחרי זה. פעם קודם אני חושבת שרציתי אחרי עשרה ימים לבוא אליי. הציפורניים גודלות למעלה. יש להם גדילה מעניינת אצלי, מה? גם למעלה, גם קדימה, אז בגלל זה זה מציף. לא, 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 לא ציפורניים. תוך עשר ימים, לא. היה לי כמו חודרני בצדדים שכאב לי, ו... כבר הרגשתי איזשהו יבן, אני לא יודעת איך כל כך מהר, לכן אמרתי, יאללה, שלום, נו, מה? זה לא שאני, יש לי חודש שקט, ואז אני רק מתחיל להציק, אז אני באה. זה כבר לפני חודש מתחיל להציק, אז זה גודל טיפה, ואחרי זה הוא כאילו כבר מסתדר. זה לא נותן לי תלעוד. אני נמצאת כמובן, כשאמרת, אני באה, אני באה, אני באה.